שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. נמצאת איתנו כאן אלזה. אלזה, תציגי את עצמך והיא תעזור לנו ללמוד את הביטויים עם החיות בעברית. אז אלזה, תציגי את עצמך, כמה זמן את לומדת עברית? היי לכולם, קוראים לי אלזה, אני מצרפת, עשיתי עלייה לפני שנתיים נראה לי, אבל אני לומדת עברית כבר כמה שנים, וזהו. אז תשמעו, יש לה עברית ממש טובה, אתם גם יכולים. אולי בעתיד אם תרצו נעשה סרטון עם אלזה לטיפים שלה שעזרו לה ללמוד עברית. אז שימו לב, עברית יפה, כמעט בלי מבטא בעברית, שזה לא פשוט למישהו מצרפת. אז יאללה, נתחיל עם הביטויים. יש לנו פה סל שאני בעצמי הכנתי. זה לא הסל הכי יפה בעולם, אני יודע, אבל אני הכנתי אותו. זה סל שעשוי מעלים של בננה, ובתוך הסל הזה מסתתרים לנו כל מיני ביטויים עם חיות בעברית. אז כל פעם אלזה תיקח ביטוי עם חיה כלשהי והיא תנסה לנחש מה המשמעות של הביטויים האלה. בהצלחה. אוקיי. אין לי רמזים? אם יהיה משהו, אם לא תדעי ישר או תגידי לא נכון, אז אנחנו ניתן רמז. אוקיי. כלב נובח אינו נושך. אוקיי. כלב נובח אינו נושך. מה לדעתך המשמעות של הביטוי הזה? אז זה ביטוי שמשתמשים כדי לדבר על בני אדם או על כלבים? על בני אדם. לא, כי אני יודעת מה זה אומר לכלבים. אוקיי, ואם אנחנו נגיד אומרים את זה על מישהו, על בן אדם, כלב נובח אינו נושך? אני יודעת שלכלבים זה אומר כשכלב נובח, אז הוא לא נושך. כשהוא רעשני כזה, אבל הוא לא עושה... אוקיי, יפה. הוא רעשני, עושה הרבה רעש, אבל הוא לא מזיק, הוא לא... בדיוק, אז אם אנחנו אומרים את זה על בן אדם, כלב נובח אינו נושך, מה הכוונה? שהוא לא יעשה שום דבר, שהוא לא יכול להזיק. נכון, הרבה פעמים יש אנשים שעושים הרבה רעש, צועקים, מאיימים אפילו, אבל אומרים מי שמדבר הרבה זה כמו כלבים שהם נובחים, אבל בפועל הם לא נושכים, הם לא עושים שום דבר. אז זה באמת המשמעות של הביטוי הזה. כל הכבוד, יפה מאוד. ונעבור לביטוי הבא. בבקשה. תערבבי טוב. יאללה. לא דובים ולא יער. לא דובים ולא יער. כן, אלזה. מה לדעתך זה אומר? שזה, נגיד מישהו, לא יודעת, מישהו אומר אני זמר טוב, אז אומרים לה, לא דובים ולא יער, אתה גם, זה גם לא זמר טוב וגם... אתה לא בכלל. אז זה כמעט נכון לגמרי, אבל יותר שאנחנו מדברים על לא דובים ולא יער, אנחנו יותר מתכוונים על משהו שלא קרה, שלא קיים. למשל, את מספרת לי סיפור, היה לא דובים ולא יער. זאת אומרת, לא היה לא דובים ולא יער, זאת אומרת שזה לא קרה בכלל, ככה שזה די דומה למה שאמרת. יהיה לנו בהמשך, אנחנו נעלה ברמה, יהיה לנו גם קצת מקורות מהתנ"ך, ונראה, בינתיים אפשר להגיד זה 2 מתוך 2, את שניהם די ידעת. כן, די הבנתי. פשוט קשה להסביר, אבל אני מבינה, אבל קשה להסביר מה... אוקיי, ביטוי הבא. חלק הארי. חלק הארי. מה זה הארי? חלק הארי. אריה? ארי זה שם נוסף, יפה אלזה. ארי זה שם נוסף בעברית לאריה. אז חלק הארי. זה כחלק החזק? לא בדיוק. בוא נדמיין שבטבע כולם אוכלים, אז איזה חלק האריה לוקח בטבע? מה הוא מקבל האריה? הכי טוב, לא? הכי טוב והכי
גדול? גדול, מצוין. אז כשאנחנו אומרים על משהו חלק הארי, זה הכוונה מגיע אז בוא, תן דוגמה. מבין אלו שקיבלו עכשיו הטבות מהמדינה, חלק הארי שלהם באמת זקוק לזה. זאת אומרת, החלק הגדול, החלק המרכזי, באמת זקוקים להטבות שהם קיבלו מהמדינה. סליחה. אני אשים את זה על שקט. אוקיי. טוב, ולביטוי הבא. פיל לבן, זה אני יודעת. פיל לבן, מה זה פיל לבן? בואי תסבירי לנו. גם זה, אני ממש לא טובה בלהסביר. אבל פיל לבן... את טובה בלהסביר. פיל לבן זה כמו הדבר שכולם יודעים, אבל לא... כזה, לא מדברים על זה, זה כזה פיל לבן בחדר. לא בדיוק, זה לא כמו פיל בחדר. זה לא כמו פיל בחדר? זה לא כמו פיל בחדר, יש ביטוי כמו... יש את הביטוי באנגלית, הפיל שבחדר, אבל זה לא אותו דבר, פיל לבן זה משהו אחר. אז אני אתן לך רמז, אני אתן לך דוגמה. אני אגיד לך ככה, האצטדיון החדש שבנו, משתמשים בו רק פעם בשנה, זה ממש פיל לבן. זה לא שימושי. כן, הכוונה למשהו שהוא די מיותר, שעשו אותו, השקיעו בו הרבה, משהו שהשקיעו בו הרבה, אבל כמעט אין בו שימוש, לא משתמשים בו בכלל. כמו למשל, הדוגמה שנתתי, בונים איזה אצטדיון ענק, משקיעים בזה מלא כסף, אבל יש שם משחק אחד של כדורגל פעם בשנה, וכל השנה הוא סתם עומד שם ולא עושים בו שום שימוש. ונשארו לנו עוד כמה? 1, 2, 3, 4, 5. כבשת הרש? כבשת הרש. זה מהתנ"ך. זה מהתנ"ך. אני רואה את זה, אני יודעת שזה מהתנ"ך. מה זה רש? מה זה רש? רש זה מישהו שהוא עני. זה ביטוי נוסף למישהו שהוא עני, שאין לו כסף. ההפך מהשיר. אז כבשת הרש. אז כבשה, אני יודעת מה זה, כבשת הרש. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך רמז. לציבור הנכים בישראל יש קצבה שמקבלים כל חודש, ועכשיו, זה רק בשביל הדוגמה, זה לא באמת, המדינה ביטלה את הקצבה הזאת, וזה ממש כמו לקחת את כבשת הרש. אוקיי, אז לקחת מעני את הכבשה, אבל... כן, מה... לקחת לעני מה שיש לו? אבל כן. זה תמיד בהקשר לעניים? זה לא בהכרח בהקשר לעניים, זה למישהו שהוא קצת חסר יכולת, שהוא או עני או מסכן, ויש לו את הדבר האחרון, כמו שלעני, יש לו בעצם רק כבשה אחת, וגם את זה בסוף לוקחים לו, זה מגיע מסיפור תנכי על דוד, שלקח לאוריה את אשתו בתנ"ך, ובעצם אומרים לו משל, זה כמו שלקחת את כבשת הרש, לקחת לו את הדבר האחרון שהיה לו לבן אדם עני. יפה. עומד, זה אם. כן. עומד על קרעי תרנגולת? עומד על קרעי תרנגולת, אני לא כתבתי עם ניקוד, וגם הכתב שלי הוא לא הכי מובן בעולם, אז כן. אולי הם יראו איך אתה כותב. אבל זה הפוך, זה יוצא הפוך. לא, אבל בסוף נראה לי זה יצא סבבה. אולי. אז עומד על קרעי תרנגולת, קרעי תרנגולת זה הרגליים של התרנגולת. זה עומד על כלום כזה? זה ממש שביר כזה? כן, זה משהו שהוא ממש שברירי. שהוא לא... כן, אז כמו... אז תסבירי. אבל מדברים, זה נגיד באופן פיגורטיבי או... כן, זה בהשאלה. זאת אומרת, משתמשים בביטוי הזה כדי לתאר משהו אחר. לתאר מצב. כן, אבל אומרים... נגיד המצב של המדינה, נגיד עומד על... כן,
קרעי תרנגולת. כן, בדיוק. אז המצב, למשל, כמו שאלזה אמרה, המצב במדינה, או כל מצב שהוא, אפשר להגיד, עומד על קרעי תרנגולת. קרעיים זה הכוונה הרגליים של התרנגולת, שהם דבר שהוא באופן טבעי לא כל כך יציב. אז זה לתאר מצב שהוא לא יציב, שהוא יכול להתמוטט, לקרוס כל רגע. שמעת פעם את הביטוי הזה? כל הכבוד. תלמידה חכמה. לא, כי אולי יש יותר היגיון מאשר בצרפתית. ביטוי נוסף, יש לנו עוד 3. פה קבוי הכלב? פה קבור הכלב. פה קבור הכלב. נראה לי כבר שמעתי את זה. אגב, יש שיר בשם הזה של להקת כוורת, בדיוק, אתם יכולים לכתוב ביוטיוב, פה קבור הכלב, ותמצאו שיר ישראלי מפורסם מלפני משהו כמו 30 שנים, פחות או יותר, שיר בשם הזה, פה קבור הכלב. ביטוי שקראתי שהוא במקור, אני חושב, מגרמנית. זה מה שקראתי, אבל מה המשמעות לדעתך? קשה לי להסביר לא הבעיה, אבל המקור, אני מבינה. כן, את בכיוון. שהמקור של הבעיה, נגיד, בדבר הזה. בדיוק. אז בעצם שאומרים על משהו, פה קבור הכלב, הכוונה זה שורש העניין. פה מתחילות הבעיות, או לא בהכרח הבעיות, אבל זה המקור של העניינים. יפה. I'm really good. נכון. הווה זנב לאריות ולא ראש לשועלים. יפה. היה לנו כבר ביטוי עם אריה, אם אתם זוכרים, חלק הארי. ועכשיו עוד ביטוי עם אריות ושועלים. הווה זנב לאריות ולא ראש לשועלים. גם ביטוי שהמקור שלו ביהדות. מה זה הווה? הווה זה כמו תהיה, כמו הוויה. אוקיי, תהיה זנב לאריות ולא ראש לשועלים. כן, יש לזה 2 משמעויות. מצד אחד בוא נגיד על בינוניות והצטיינות. אז אומרים, עדיף לך לשאוף כמה שיותר גבוה, נגיד להיות הפחות טוב בין האריות, אבל להיות עם חבר'ה שהם טובים, שהם מובילים. לא להיות הכי טוב בחבר'ה שהם בינוניים, שהם פחות טובים. זה משמעות אחת. ויש לנו גם את המשמעות מהתנ"ך שהשועלים מצטייר כמשהו שלילי, והאריות כמשהו חיובי. אז זאת אומרת, אל תהיה המנהיג של השליליים, של השועלים, שהם כביכול השליליים. עדיף שתהיה למטה אצל האריות, אצל הטובים. וביטוי אחרון חביב, בוא נראה. אתה לא יודע מה זה? לא. דמעות תנין? דמעות תנין. נראה לי שיש לנו אותו דבר בצרפתית. דה לאם דה קרוקודיל. שזה דמעות... לא יודעת אם זה דמעות גדולות, נראה לי, לא? אומרים, לקחו לו את הצעצוע, הוא בכה דמעות תנין. שהוא בכה הרבה? או לא בכה. שהוא בכה כזה בכאילו? בדיוק, בכאילו. כמו שהעיניים של התנין הן כל הזמן נוצצות. זה נראה כאילו הוא בוכה, אבל הוא לא באמת בוכה. אז הכוונה לבכי מזויף, בכי שהוא לא אמיתי, כמו שאמרת, בכאילו. סבבה. אז למדת את הביטויים? כן, למדתי. ממש כיף. יופי. אז אם אתם רוצים לראות סרטונים נוספים, נשמח אם תירשמו לערוץ ותשתפו אחרים. ואם אתם רוצים שאלזה ואני נעשה סרטונים ביחד, אולי סרטון שאלזה מספרת על התהליך שלה בלמידת עברית, טיפים שיעזרו לכם, תרשמו לנו בתגובות ונתראה בסרטון הבא. ביי.